חברים שלום, כ"ו כסלו, ספר המידות, ערך המתקת הדין, בזכות חבי נענח נחמן נחמן מאומן. אז מי שנופל מאמונתו, ידע שדנין אותו מלמעלה, חס ושלום. השם יצילנו, בזכות חבי נענח נחמן נחמן מאומן, ורק תדעו מה שהוא להגיד את זה, נענח נחמן נחמן מאומן, זה יכול להחזיר את האמונה אפילו למי שאיבד אותו לגמרי. זה נגד כל הכפירות, זה תכופה, פלא. כמו רבינו אמר, אני איש פלא ונשמתי פלא עליון. זהו, איש פשוט לגמרי. מי שדנין שורי, שדינין שורי, שורין עליו, הסתכל בכל פעם אל השמיים. שזה גם כן מרזיאמר את האמונה, ממתיק את הדין, לא יודע מה. בכל מקרה צריך לעשות את זה. מי שמורה דרך הטוב לרשעים, הקדוש ברוך הוא מצדיק אותו בדין. על ידי אמת, הקדוש ברוך הוא עושה עמו חסד שאינו מלובש בדין. מה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו ממך הוא מחמת כפירות שיש בך. מה כתוב פה? על ידי אמת, הקדוש ברוך הוא עושים חסד שאינו מלובש... אוקיי, יפה. על ידי ביטחון, נמתק הדין ונמשך החסד. על ידי אמונה תוכל לדבר ולהנהיג את השם יתברך ולעשונך. איזה יופי, וואו. יופי.